ממשיכים עם פרטים חדשים שמתבררים הערב בפרשה של אותו צעיר אשקולוני שביצע מאות שיחות איום למוסדות וארגונים יהודים בעולם, כתבנו משה נוסבאום. אז הפרטים האלה מתבררים בשני כתבי אישום חמורים מאוד שהוגשו בארצות הברית נגד אותו צעיר. נכון, והפרטים האלה שאנחנו מספרים לך, שאנחנו מדווחים הערב, עולים מחקירתו כאן בישראל. בחשבון האינטרנט שלו נמצאו, כידוע, נמצא סכום גדול מאוד של קרוב ל2 מיליון שקלים במטבע ביטקוין, המטבע האינטרנטי. מתברר שבין השאר הצעיר הזה הציע את שירותי האיום שלו בתשלום. ולמה הכוונה? תלמיד באחד ממוסדות החינוך בארצות הברית שעמד להיבחן ביום מסוים וביקש לדחות את הבחינה, נהג או היה מתקשר אליו באינטרנט, יוצר עמו קשר, משלם לו בביטקוינס, ובתמורה ביום הבחינה הצעיר התקשר למוסד, הודיע על התמנת פצצה, המוסד פונה וכך המבחן נדחה. אז כאמור, שני כתבי אישום הוגשו נגדו בארצות הברית, בפלורידה ובג'ורג'יה. הוא מואשם שם רק על שיחות איום שקיים מאז שמלאו לו 18. הוא צפוי לעונש מאסר ממושך. האמריקאים כנראה יבקשו להסגיר אותו, אבל לא ברור אם הפרקליטות בישראל תיאתר מיד לבקשה. הסיבה, ביום שני הוגש נגדו כתב אישום גם כאן בארץ על שורה של עבירות חמורות, ובהן סחיטה באיומים, פרסום ידיעות כוזבות שגורמות לפחד או לבעלה, עבירות על חוק איסור הלבנת הון. נאמר רק דנה שעד עכשיו הוא לא הביע שום צער או חרטה על המעשים שביצע, למרות שהערכה היא לפחות במשטרה שהוא מודע היטב לנזקים שגרם. באמת דרך מאוד לא מוצלחת לדחות בחינה. משה נוסבאום, תודה רבה לך, ועכשיו אנחנו עם ה...